שלום לכולם, ריקוד בזוגות. קודם כל תודה לאודליה שהסכימה לרקוד איתי. על כל פנים, הריקוד הזה, מה שיכולנו להיות, אני רוצה להגיד שצילמנו אותו בעבר בגרסה עם קטע מעבר, החלטתי להוריד אותו. לכל אלה שלימדו את הריקוד, אני מתנצל, זו הגרסה החדשה שאני רוצה, בלי קטע מעבר. שוב, טעיתי ואני מתנצל. אנחנו מתחילים שני בני הזוג, עם הפנים לכיוון מרכז המעגל, שני בני הזוג באותה רגל לאורך כל הריקוד, בימין. צעדה תימנית, עלה, כפוף ומשוך, פנימה 2-3, החוצה 2-3, אנחנו עם הפנים נגד כיוון ההתקדמות, בת רודפת אחרי הבן. 1-2 ציר, 1-2-3, שימו לב, בן, בפעם הראשונה עושה סיבוב של 360 מסביב לבת, כאשר הוא עובר מצד ימין של הבת, בת פשוט שלושה צעדים אחורה, בימין 2-3 ושמאל 2-3, שימו לב, 1-2-3, הכל מההתחלה. צעדה תימנית עלה, כפוף ומשוך, סיבוב 2-3, סיבוב, לרדוף אחרי הבן, 1-2 ציר. בפעם השנייה, ו-1-2-3, אנחנו מסיימים, כאשר הבן במעגל הפנימי, כתף אל כתף, כתף ימין של הבן לכיוון מרכז המעגל, אנחנו מתחילים את החלק השני. שוב, על אותו קצב. פתח 2-3, סיבוב 2-3, לאחור ועלה, תימנית 2 ציר, עכשיו למשוך. אנחנו בקטע הזה על קו המעגל, נפרדים 2-3 וצעדה תימנית לאחור 2-3, וביחד 2-3, את אותם צעדים אנחנו עושים של החלק השני, כאשר הפעם הבת בחלק הפנימי של המעגל, ופתח 2-3, להסתובב 2-3, כפוף ועלה, צעדה תימנית וציר, אחת ומשוך על קו המעגל, נפרדים 2-3, לאחור 2-3, וביחד 2-3, שני בני הזוג עם הפנים לכיוון ההתקדמות, לחלק השלישי, מאוד פשוט, בימין 2 עלה, שמאל 2 עלה, כפוף ומשוך, להסתובב ביחד שמאלה עם הפנים נגד כיוון ההתקדמות. אותו דבר בשמאל, כפוף ומשוך, לסובב, על מנת להתחיל את כל הריקוד מההתחלה, 1-2 לעזוב ידיים, פעם, פעם, פעם. בפעם השלישית שאנחנו רוקדים את זה, אנחנו לוקחים רק קטע אחד מכל חלק ומחברים אותו, כאשר את החלק האחרון, במקום לעשות נגד כיוון ההתקדמות, אנחנו נכנסים פנימה לתוך מרכז המעגל, שימו לב, ימין 2-3, שמאל 2-3, כפוף ומשוך, טיפה שהייה, שני סיבובים, 1 ו-2. ובסוף אשאר, הבדידות תחרסם, החייך לעולם שאהבתי. מי יבוא לבקר, מי אולי יישאר, מי ישיר את השיר שאהבתי. והסוף אין לו שם, לפעמים מאיים, שחושבים על זה נכנס הפחד. מה הספקתי לכבוש, מה עלה לי לראש, אם נשאר לנו זמן ביחד. הלילה אצל הדרך, הלילה אכתוב כוכבים, תראי את עדיין שומרת את כל הסודות הכנוסים. הלילה אגע בפנייך, אלטף אותך עד לדמעות, תחלמי גם עליי גם עלייך ועל מה שיכולנו להיות. והכל מתבלבל, אני לא מסתכל, לא מביטך רואה בעינייך. איך אהבנו בלי די, חשבנו אולי לנצח גם אם יש פחד. ותראי איך פתאום לא נשאר המקום שאהבנו להיות ביחד. אנשים נגמרים ובאים אחרים, מי נותן
מי בא לקחת? הלילה אצל בטרם, הלילה אכתוב כוכבים, תראי את עדיין שומעת את כל הסודות הכמוסים. הלילה אגע בפנייך, אלטף אותך עד לדמעות, תחלמי גם עליי, גם עליי, ועל מה שיכולנו להיות. לילה אצל הדרך, לילה אכתוב כוכבים, את עדיין שומרת את כל הסודות הגמוסים. הלילה אגע בפנייך, אלטף אותך עד לדמעות, תחלמי גם עליי, גם עלייך, ועל מה שיכולנו להיות.